אני רוצה לומר לכם משהו על תשעה באב, שמאוד, מאוד זעזע אותי, מאוד. דבר אחד, ממש מבהיל, כותב אותו יוסף אל מתתיהו. יוסף אל מתתיהו היה מפקד המרד כאן בגליל, היה בגוש חלב, והוא בשלב מסוים מחליט לעבור צד, לצד הרומאים. הוא מלווה את טיטוס, הוא מנסה להציע לתושבי ירושלים להיכנע. יש דעות חלוקות עליו, אם הוא בוגד או בסדר. דעתי לא חלוקה, אני חושב שזה נורא, נורא והיום להיות עם העם המדכא והכובש. אבל יש שם עדויות, אתה רואה שהוא נוטה לא מעט פעמים לצד הרומאים, אבל יש שם עדות אחת שאני פשוט לא מצליח להשתחרר ממנה, אולי לא רוצה להשתחרר ממנה. אני רוצה לשתף אתכם בעדות הזאת. הוא מתאר איך הם נכנס עם טיטוס אחרי שהם פורצים את שערי ירושלים ונכנסים לירושלים, וברגע הזה של הכניסה, שעומדים בשער, טיטוס ויוסף ומתתיהו, אומר טיטוס ליוסף, תסתכל על החומות האלה. איזה חומות אדירות. לא היו חומות כאלה בשום מקום שכבשנו. אתם מכירים את החומות האלה. אתם מסתכלים על אבני הכותל המערבי, אלה הישנות, הענקיות, עשרות מטרים. אבות, חזקות, שום אל ברזל לא יכול לפצח אותם. אז ככה היו חומות ירושלים. אומר טיטוס ליוסף ומתתיהו, אתה רואה את החומות האלה? אנחנו בחיים לא היינו מסוגלים לפרוץ אותם. אני מכיר את הכלים שיש לי. אם לא שהם היו נלחמים אחד בשני, ושורפים את התבואות אחד לשני, והורגים אחד את השני, לא היינו מצליחים. אלוקים עשה לנו את העבודה. אני קראתי את זה, עמדתי משתומם ונבהל. אנחנו מכירים את התיאור הזה. אנחנו מכירים את התיאור של טיטוס שהוא בא לשער הניצחון ברומא, ויוצאת בת קול מן השמיים ואומרת לו, תירגע, בית שרוף שרפת, קמח טחון טחנת. זה לא אתה, זה הם. אז נכון. טיטוס, את העונש שלו קיבל. אבל אנחנו בתשעה באב לא מתעסקים עם טיטוס, מתעסקים עם עצמנו. אנחנו החרבנו את הבית. אנחנו החרבנו את הבית, אנחנו זה במחלוקות שבינינו. שנאת חינם החריבה את הבית. אילולא שהיינו נלחמים בינינו, טיטוס לא היה עושה כלום. ולהבין את עוצמת הזוועה של טיטוס, יש עוד תיאור של יוסף מתתיהו. שהוא מתאר שכשהוא מסגיר את עצמו לידי הרומאים, הוא רואה שאין עץ אחד בגליל שלא צלוב עליו יהודי. לצלוב זה הדבר הכי אכזר שיש עלי אדמות. לא הורגים את הבן אדם, חי. ממסמרים אותו, ממסמרים. בתוך הבשר, בתוך העצם. לעץ, משאירים אותו ככה, כאבי תופת, כמה ימים, יכול לצעוק, אף אחד לא מתייחס אליו, עד שהוא מת ביסורים איומים. אז זו הייתה הדרך החביבה שלהם. וכך הם היו עושים, לא היה עץ באזור ירושלים, בלי יהודי צלוב אליו. זה הרשעה שלהם, זה הטיפשות שלנו. אם אנחנו מתאבלים בתשעה באב, על זה הם מתאבלים. זה מה שהחריב את בית המקדש. מה זה בית המקדש? תבינו. טיטוס, מי היה טיטוס? עובד אלילים. מי היו החיילים שלו? בורים ונבערים. לא יודעים קרוא וכתוב, לא יודעים כלום. עם נבער. עם אכזר. עם חיות טרף. אתם יודעים מה היה המפעל הגדול של טיטוס? שעליו הייתה גאוותו? הקולוסיאום ברומא. זה מבצע של טיטוס ואספסיאנוס, האבא והבן. האבא אספסיאנוס, הבן טיטוס.
מה זה הקולוסיאום ברומא? זה אצטדיון ענק שאנשים יושבים שם ורואים איך בעלי חיים טורפים ילדים, טורפים נשים, טורפים גברים. דאו, אפ. על זה גאוותו, החריב את בית המקדש, שני אלה החבר'ה האלה, ובנו תחליף. תחליף בית ספר לאכזריות. הם קיבלו את הניהול של העולם במקומנו, כי אנחנו התנהגנו בטיפשות. על זה היה דווה ליבנו. על אלה חשכו עינינו. על האחריות שלנו, שלצערנו הייתה כבר פעמיים, בית ראשון ובית שני. ואנחנו צריכים להישבע לעצמנו, להישבע, שאנחנו לא נחזור על הטעות הזאת פעם נוספת. חלילה וחס, לא נחזור על שנאת חינם, לא נחזור על הנהייה אחרי תרבות הגויים. ייבנה בית המקדש במהרה בימינו אמן. Момент мудрости с Колель Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.